כולם מכירים את הנתיב האיטי, הקשה והיקר לשיווק באינטרנט. בונים אתר בהרבה אלפי שקלים ומגלים שאף לקוח לא מגיע אליו. אז מצלמים כמה סרטוני וידאו ומעלים ליוטיוב, ואז רואים שיש להם 179 צפיות בשנתיים, וגם שני לייקים. אז סוחרים בעל מקצוע שלא מבינים כלום ממה שהוא אומר, והוא כל הזמן מדווח על התקדמות, אבל אין לקוחות. אז הולכים לקורסים, סדנאות וימי עיון, חלקם מעניינים וחלקם לא. חלקם רלוונטיים לעסק וחלקם לא. ובדרך כלל שמים את המחברת על המדף ולא מיישמים כלום. ואז מנסים לחסוך קצת כסף ולעשות הכל לבד. אבל מהר מאוד מגלים שכמות הידע הטכני הנדרשת היא אדירה. וחווה על עסק, זה ממש לא אפשרי לך. אז מחפשים קומבינה בזול, שבסופו של דבר עולה מאוד ביוקר. ובמקרה הטוב, כל הניסיונות האלו מתגבשים למשהו בראש. מכירים על הדרך כמה אנשי מקצוע טובים, ולאט לאט מתקדמים ורואים תוצאות. אבל האפשרות הגרועה ביותר היא שבאמצע הדרך מרימים ידיים ואומרים, בעסק שלי זה לא יעבוד. ואז יום אחד בא המתחרה שלך וכותף את כל הפירות. אוי, איזה תסכול. אז מה עושים? פשוט מאוד, נרשמים עכשיו לוידאו אקדמי, האקדמיה ללימוד והדרכה באינטרנט. צופים בהדרכות הוידאו הממוקדות תוצאה, כלומר כל הדרכה היא באורך ממוצע של שעה וחצי בסך הכל. הדרכה קצרה שמיד בסופה תתחיל ליישם ולראות תוצאות. ולמה שעה וחצי בלבד? כי גם אני, כבעל עסק בדיוק כמוך, יודע שהתחליף הטוב ביותר לשעה עבודה היא שעת עבודה. הדרכות בנושאים מה זה מוצרי מידע, למה כל אחד וגם אתה צריך מוצרי מידע, איך בונים מוצר מידע כזה בקלות, במהירות ואפילו בחינם, איך הופכים את הידע שיש לך בראש ומעלה אבק למוצר מידע מכניס כסף לבנק, מהם המוצרים החמים ביותר היום באינטרנט, ואיך כל אחד וגם אתה יכול להרוויח מהם כסף כבר היום. אז תירשם עכשיו לוידאו אקדמי, האקדמיה ללימוד והדרכה בוידאו באינטרנט, ולהיפגש מיד בהדרכה הראשונה. אז תירשם עכשיו, כי הזמן שלך יקר ושווה לך הרבה כסף. אז תירשם עכשיו.